העיר קשגר הינה נווה מדבר שהתפתח לעיר על דרך המשי שהייתה נתיב מסחר עתיק בין מזרח למערב. קשגר הינה העיר המערבית ביותר בסין על גבול טאג'יקיסטן וקירגיסטן. העיר מונה כיום כ-400,000 נפש. מבחינה גיאוגרפית קשגר קרובה יותר לתל אביב מאשר לבייג'ינג. כך נראית העיר העתיקה. הממשלה הודיעה שהבתים הישנים מסוכנים ויש להרוס ולבנות את כולם מחדש. ככה נראית סיאסטה סינית. כל האופנועים חשמליים, לא שומעים אותם. רוב תושבי קשגר הם מוסלמים אדוקים המשתייכים למיעוט האויגורי. קשגר בעת העתיקה הייתה צומת אסטרטגית חשובה, בה נפגשו הנתיב הצפוני והנתיב הדרומי של דרך המשי. מי שמעוניין יכול לעשות סיבוב בעיר עם ריקשה רתומה לעז. רוב תושבי קשגר הינם מיעוטים אתניים מהמדינות השכנות, והשלטונות הסינים עוקפים באזור מדיניות של יד קשה. זה המסגד הגדול ביותר בסין. עם כל הגנים סביבו יכול להכיל עד 100,000 מתפללים. זה כנראה טעים מאוד. הוא מכין ברד בסגנון סיני. Да, да. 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 Да,
אנחנו מוזמנים לאירוח אצל משפחה מקומית. הנגנים והרקדנים הם חברי המשפחה. אם המשפחה מכינה לנו מטעמים. אוקיי, תקריא. אוקיי, תקריא. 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 ת